כך, בא אצלהם בטלר, אחד עם עסקים שלו שנושא בהם לחם, ואז בעצם פתאום הם פוגשים את הקבצן עם עסקים שלו שנושא בהם לחם. מה הכוונה? מה הכוונה בעצם קבצן שנושא לחם? הכוונה, התובנות, הנושא בהם לחם, הכוונה התובנות של אותו חכם. והתחילו אליו בנים להתקרב אליו, להיות כרוכים אחריו. הכוונה היא, זה בעצם מרמז על הבנים, על השכל הקטן של האדם, על הכוחות המנוגדים שבו, שהם מתחילים להתחבר. למי מתחילים להתחבר? לקבצן. זאת אומרת, זה בעצם מרמז על האדם, על כל אדם, שהולך לאיבוד ביער, מרגיש שהוא רעב, זאת אומרת, מרגיש שחסר לו חיות, חסר לו שמחה, חסר לו עושר, חסר לו שלוות נפש, אז הוא פתאום פוגש איזה קבצן, אז פתאום הוא פוגש או בן אדם, זה כאילו יכול להיות בלבוש גשמי של בן אדם, וזה גם יכול להיות הוא פוגש את השכל. הוא פתאום פוגש את השכל של האחדות, שזה נקרא קבצן, אוקיי, הוא פוגש את השכל של האחדות, ואז שהשכל של האחדות הזה יש לו כל מיני תובנות, שזה הכוונה שהוא נושא את השקים, שלו עם הלחם. זאת אומרת, הוא כאילו פגשו איזה שכל מסוים, כל מיני תובנות, והתחילו אלו בנים להתקרב עליו ולהיות כרוכים אחריו. עד השני ילדים האלה מתחילים ללכת אחרי אותו קבצן. הם עדיין לא זרקו את השכל לגמרי, הם עדיין לא עשו התקשרות לגמרי וכו' וכו', אבל הם מתחילים ללכת אחריו. מה זאת אומרת בפשוטו? הכוונה היא שהאדם מתחיל להתעניין בשכל של האחדות. והשכל של האחדות מלובש בעולם הזה בהרבה מאוד דברים, והאדם, בגלל הרעב שלו, בגלל שמשהו מציק לו מבחינה נפשית, הוא פתאום מגיע לשכל של האחדות ומתחיל ללכת אחריו. למרות שהוא עדיין לא מבין שזה השכל של האחדות, כן, אם בן אדם מבין שזה שכל של האחדות, אז הוא כבר היה באחדות. הכוונה היא שהאדם מגלה, רואה איזה קבצן כזה, איזה משהו מוזר כזה, שיש לו כל מיני תובנות, סכין עם לחם, ומתחיל ללכת אחריו, לראות, בוא נראה מה הוא אומר, מה הוא חושב, וכו' וכו'. ונתן להם לחם לאכול, ואכלו. מה זה אותו קבצה? נתן לאותם שני ילדים, נתן להם לחם לאכול ואכלו. מה הכוונה? הכוונה היא שהשכל של החכם נתן לאותו שני ילדים, לאותו שכל קטן, נתן להם לאכול. ואכלו, זאת אומרת, הוא נותן לך איזה עצה, ואתה אוכל, ואתה אומר, אוקיי, טוב לי, העצה הזאת עובדת. אני רק יוסיף ויאמר, שגם הקבצן הזה, גם עליו כל הסיפור הזה עבר, כן? גם הקבצן, גם הוא היה מלך, הקבצן הזה, גם הוא היה מלך, וגם הוא רצה, וגם הוא הוליד בן, וגם הוא רצה שהבן שלו יהיה מלך. וגם הוא עצמו היה בן המלך, וגם הוא עצמו הלך לאיבוד, וגם הוא עצמו הלך לאיבוד ביער, וגם הוא עצמו פגש קבצן אחר. וכל אחד זה מלובש לו בכיוון אחר. רבי נחמן אומר, יש הרבה אבדות בעולם, יש בעולם שלנו הרבה אבדות. וכל אחד איכשהו נולד, הוא ישר מאבד משהו, ישר שוכח משהו, מאבד משהו. מה בן אדם מאבד? בן אדם מאבד את עצמו, בן אדם מאבד את הזהות שלו, בן אדם לא יודע מי הוא, בן אדם אומר, מי אני? מי אני? מה זה? אני גוף, אני נשמה, מה זה נשמה? חלק מאלוהים. מה זה אלוהים? זאת אומרת, אני חלק מאלוהים. אבל מה זה אלוהים? אם אני לא מבין מה זה אלוהים, ואני חלק ממנו, איך אני מבין את עצמי? איך אני יכול לעשות דברים בלי שאני מבין מי אני בכלל? והאדם בעצם הולך לאיבוד. ורבי נחמן אומר שהצדיק האמת, שהוא בעצם החכם האמיתי, כי באותו הקשר שם רבי נחמן הביא, נראה לי על הצדיק ועל החכם. כן, רבי נחמן אמר, כולם צריכים לנסוע לחכם לקחת את האבדה שלהם. כי רבי נחמן אומר שהחכם חיפש את האבדה של עצמו ומצא אותה. ואחרי שהוא מוצא את האבדה של עצמו, עכשיו בעצם אתה צריך לבוא אליו לקחת את האבדה שלך. אבל הוא יבדוק אותך לפני שהוא ייתן לך את האבדה שלך, וכל האבדות בעולם נמצאות אצלו. אבל לפני שהוא ייתן לך את האבדה, הוא יבדוק אם אתה לא שקרן. כי לפני שנותנים למישהו אבדה, בודקים שהוא לא משקר, בודקים שהאבדה באמת שלו. מה זה אומר? הכוונה היא שלפני שיתנו לך את השכל הגדול, יבדקו שאתה לא משקר, יבדקו שאתה באמת איש אמת, שאתה באמת רוצה את האמת. כי אם אתה לא באמת רוצה את האמת, תמשיך לחפש. אבל אם אתה באמת רוצה את האמת, אם אתה לא שקרן, אז יגלו לך את האמת, ואז באמת תבין שהכל אחד. ובמהות של העניין, הכוונה היא שאם אתה לא איש אמת,
אתה לא תצליח להבין את השכל של האחדות, כי השכל של האחדות זה לא עוד שקר כמו כל השקרים שיש כאן, כן? יש בעולם שלנו מלא שקרים, חשיבה חיובית, חשיבה שלילית, יהדות, נצרות, אסלאם, בודהיזם, כל מיני שקרים, קבלה, חסידות, ברסלב, יש הרבה שקרים, אליעד, יש הרבה שקרים בעולם, כן? הכנסתי גם את עצמי לבפנים שלא גדו שזה, גם אני כלול בתוך השקרים של העולם. למה גם אני שקר? כי כל מה שאני אומר זה רק צמצומים, זה לא השורש, השורש זה משהו אחר, כל מה שאני אומר זה רק לבושים וזה רק הקדמות לשכל אחר שבאדם צריך להבין אותו בכוחות עצמו. עכשיו, הרעיון הוא שכדי שאתה תביא את השכל הגדול, לשם כך אתה צריך להיות איש אמת, כי אם אתה לא תהיה איש אמת, כי האמת, האחדות של המציאות היא לא עוד שקר, זה לא עוד תיאוריה, זה האמת. אתה מחפש, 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 פתאום מוצא את האמת. אתה לא מוצא עוד קומבינה, אתה מוצא את האמת האמיתית, כן? אבל כדי להכיל את זה, אתה צריך להיות אמיתי. כי אם אתה לא מספיק אמיתי, אם אתה כעצמך, אתה לא מספיק אמיתי, אתה לא תתחבר לזה. אתה תגיד, עזוב, עזוב, זה לא רציני הדבר הזה, כן? אבל אם אתה תהיה אמיתי, כל כך אמיתי, תגיד, וואלה, זה באמת הדבר הזה. כי האמת ממגנטת לעצמה את האנשים האמיתיים. אם אתה נוכל, אתה ממשיך עם השקרים, עם הרבנים, עם המשיחים, עם המשוגעים, הפסיכולוגים, פרופסורים, ממשיך איתם. אבל אם אתה איש אמת, אתה קולט שהכל אחד. אז עם הכל אחד נגמר הסיפור, כן? ורבי נחמן אמר שכל אחד צריך לנסוע לחכם, לחזר אחר העבודה שלו, והחכם זה בעצם הקבצן הזה. אז אותו קבוצה נתן להם לחם לאכול ואכלו, זאת אומרת נתן להם איזה עצה ועשו את העצה הזאת. ושאל אותם, מאיכן באתם לכאן? איך באתם לכאן? מה אתם עושים כאן? כאילו חכם מתחיל לפתוח איתם דו-שיח. עכשיו כמובן שהקבוצה יודע מאיכן הם באו, הוא יודע את כל הסיפור, גם יודע את הדרך החוץ המייר, הוא יודע את כל הסיפור. אבל הוא לא ישר ייתן לך את הישר גיל, טוב בוא נרשו אותך מייר, למה? קודם כל כי אתה תהרוג אותו. אם הוא ישר מוציא אותך מהיער, אתה תגיד לו, לא, עזוב, אני רוצה להישאר ביער, כן? גם תכף אנחנו נראה שהם רצו ללכת איתו, אמר להם, לא, אתם לא תבואו איתי, אתם תשארו בו ביער. תכף ניתן פה את העניין. בכל מקרה, שאל אותם, מאיכן באתם לכאן? הוא כאילו מתעניין בהם ככה, רצה לראות מה קורה איתם. מאיכן באתם לכאן? השיבו לו, אין לנו יודעים. מה זה מרמז? זה הקבצן של התמך באתם לכאן. אמרו, אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, זה כמו שלא, מי ברא את העולם? אין לי מושג. אז הדתי אומר, מי ברא את העולם? אלוהים. מי ברא את אלוהים? אין לי מושג. כי צריך לזכור, אמרתי, 100 פעם, נגיד 100 פעם ואחד, 1,000 פעם, 1,000,000 פעם, 1,000,000 פעם, עד שהבינו. בריאת העולם לא התרחשה כאשר אלוהים ברא את העולם. בריאת העולם התרחשה כאשר נוצרה האפשרות שיהיה עולם. כאשר נוצר הרצון של אלוהים. כאשר לאלוהים נוצרה היכולת לברוא את העולם. כאשר השינוי הראשון הוא עצמו בריאת העולם, כן? ומי יודע איך נוצר השינוי הראשון? מאיכן באת? מאיכן באת לכאן? כי השינוי הראשון זה כבר הבן מלך נפל. הבן מלך נפל מהמלוכה, המוחין הלכו לאיבוד ביער, וכו' וכו'. מי יודע מאיכן באת? מי יודע איך נוצר העולם? איך זה נוצר? איך מאין יש? איך נוצר? שואל אותם מאחד באתם לכאן, ושיבו אין לנו יודעים. עכשיו, או באנלוגיה דומה, שואלים אינם, מה אתה רוצה? מה אתה באמת רוצה? הוא אומר, אני רוצה להרגיש טוב. כן, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? למה? מה יש לך כל כך שאתה רוצה להרגיש טוב? מה, החיים לא טובים? למה אתה רוצה להרגיש טוב? מה השיגעון שלך? למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא ככה ולא אחרת? זאת אומרת, אין לנו יודעים? לא יודע. שואלים משום איפה באות המחשבות שלך? למה אתה חושב דווקא ככה ולא אחרת? אין לי מושג? לא יודע. כי הטיפשים חושבים שיש להם מושג, כן? מה זאת אומרת? אני רוצה, אני עושה. מה זאת אומרת? מה, אתה לא יודע שאני רוצה ואני עושה? הם בכלל גאונים גדולים במרכאות כמובן. אבל מי שקצת חוקר פנימה, מבין שאין לו מושג מה קורה איתו. אתה חי חיים שלמים, אין לך מושג למה אתה חי, אין לך מושג למה אתה קיים בכלל, איך אתה קיים, מי אתה, מאיכן באת מכאן, מה... מה אתה עושה כאן בכלל? מי אתה? איך התודעה שלך קיימת? מה יוצר אותה? מה מהווה אותה? מה גורם לכך שבכלל יהיה לך רצונות? מה קורה כאן? לכאן אתה צועד?
לעולם הבא, כן. ומה יש בעולם הבא? כאילו, לקבר, אז בשביל מה אתה כל כך מתאמץ אם אתה בסוף מת? כאילו, אדם מתאמץ, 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 ובסוף מת. זה הגיוני? לא הגיוני. אתה מתאמץ, וקם, ועובד, ועושה פרויקט, וזה וזה וזה, ובסוף אתה מת. אז מה ההיגיון? משוגע. ואדם כאילו מתאמץ על משהו שהוא יודע מראש שיקחו לו אותו. פסיכי גמור. והמשוגעים של, של העולם הבא, אלה שמפנטזים על גן עדן, פנטזים, גן עדן, גן עדן, כן. ומה יש בגן עדן? כן, אוקיי. נגיד שעכשיו עשית מצוות והגעת לגן עדן, אוקיי, ואז מה? עכשיו אתה בגן עדן ועכשיו אתה לומד תורה. כן, בגן עדן ואז נלמד תורה כל יום, אוקיי. אז נלמד תורה, כן, עכשיו מה? מה עכשיו? מה, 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 לאיפה מתקדמים מכאן? מה תכלית החיים? כי מילא פה אתה משקר את עצמך שהתכלית זה העולם הבא? פה העולם הבא מה תשקר? מה שאתה תגיד, שהתכלית זה העולם הבא אחד אחר? מה, מה, מה העניין? זה נקרא, מאיכן באתם לכאן? כאילו, מה הסיבה שאתם כאן? מה הסיבה? מה התכלית? מה המקום? השיבו לו, אין לנו יודעים, אנחנו לא יודעים. כי היו בנים קטנים כנ"ל, כי השכל שלהם עדיין היה קטן. והתחיל, ודרך אגב אפשר לומר, שהבטלר הזה, הוא גם היה באותה מדינה, והוא גם ברח. הוא גם ברח עם כולם, אבל הוא לא היה קטן. השכל שלו לא היה קטן, והוא ידע מאיפה הוא ברח, הוא ידע מי הוא, והוא ידע למה הוא. זה העניין. זאת אומרת, הם בשכל הקטן לא הבינו את מה שהשכל הגדול הבין, את כל ההשתלשלות של האחדות, של נפרדה וכו' וכו' וכו'. והתחיל ללך מהם, ואז פתאום התחיל ללך מהם. זאת אומרת, פתאום הקבצה מתחיל ללכת, להתרחק מה, מהילדים האלה. מה זה מרמז? הכוונה היא והתחיל ללך, ביקשו ממנו שיקח אותם עמו. ואז הילדים אמרו לו, קח, קח אותם איתך. אתה מכיר, אתה אדם גדול, איש מבוגר, אתה יודע את הדרך. אנחנו רואים שאתה שולט פה ביער, יש לך מזון, יש לך זה, קח אותם, תוציא אותנו מפה. ואמר להם, את זה, מי רוצה שתלכו עמי? לא, זה לא. אני רק תלך לאכול, אבל אני לא רוצה שתבואו, לא רוצה שתבואו איתי. לא רוצה שתבואו איתי. למה לא רוצה שיבואו איתו? מה העניין? אז רבי נחמן מבאר, יש בזה כל מיני בחינות, כן, בעניין הזה. אבל מה שרבי נחמן ביאר, הוא אומר שתמיד צריך להשאיר לך בחירה חופשית. לראות שאתה באמת רוצה. כי הילדים האלה, מה קרה איתם? הקבצן הלך מהם, כן? הקבצן אמרו לו, אנחנו רוצים לבוא איתך. אמר לו, לא, אני לא רוצה שתבוא איתי. והלך. תכף רבי נחמן אומר שהקבצן הלך, הלך, ואז הם עוד פעם יהיו רעבים. וזה אומר שהם לא באמת רצו ללכת, שהם לא באמת רצו ללכת איתו. כי אם הם באמת היו רוצים ללכת איתו, הם לא היו נותנים לו ללכת. הם היו קופצים על הראש, תופסים אותו ברגליים, תופסים אותו בידיים, ואומרים, אתה לא זז מכאן בלעדינו. וגם הוא בועט בהם, לא משנה. אנחנו פה ביער לא נשארים. מבחינתנו זה, ביער הזה זה למות. אז מה הטעם שנשאר פה ביער? אנחנו רוצים לצאת מהיער בכל מחיר. אם הם היו עושים את זה, היה מוציא אותם מהיער, לא היה שום בעיה. אבל הם לא באמת רצו לצאת מהיער. כמו בסיפור על משה, עוד פעם, יכול להיות שמשה לא היה ולא נברא. אבל בסיפור על משה, שמסופר, שאלוהים אמר לו, שהוא אמר לאלוהים, הרי נעד כבודך, אני רוצה לראות אותך. כאילו כמו הילדים האלה, אמרו לו, בוא נלך איתך. אמר לו אלוהים, לא, לא הראני אדם וחי. אז מה משה עשה? אמר, טוב, אוקיי, לא הראני אדם וחי, לא הראני לך. מה נעשה, להתווכח עם אלוהים? לא הגיע, אני אתווכח עם אלוהים? טוב. עוד נגיד שאמר לו, הודיעני נא את דרכך. אז מה אלוהים? אמר לו, אני רוצה להבין אותך משה לאלוהים. אז אלוהים אמר לו, לא. אמר לו, שתוק, ככה היה במחשבה לפניי. תקשיב, אתה לא יכול לשאול את זה, ככה אני חושב וזהו. אז מה עשה משה? שתק. בוא נגיד, אלוהים, משה רצה להיכנס לארץ ישראל. התפלל, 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 התפלל. אלוהים אמר לו, לא, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה, אל תתפלל יותר. מה עשה משה? שתק. למה? כי הוא לא באמת רצה להגיע לארץ. הוא לא באמת רצה לגלות את השכל האלה. הוא, כפי שזמנו, היה לו גאווה, כמו כולם. מעדיף להישאר פה בעולם הזה, מעדיף למלוך, מעדיף את האגו, אומר, עזוב, תן לי פה, פה אני מכיר, עזוב, טוב לי פה. אלוהים אומר,
אתה רוצה לראות אותי? תעשה מסירות נפש. אני אגיד לך לא, אתה תתעקש, ואז...